אוקיי, היי. אז אם הגעתם לפה, זה אומר שמשהו נגע בכם. אז רגע לפני שאתם ממשיכים להרשמה, היה חשוב לי להגיד כמה דברים, שתדעו בדיוק למה אתם נכנסים. אז רפא זה מרחב של תוכן, תוכן מתפתח, תוכן מתחדש, תוכן משתנה ונע, בקבוצת וואטסאפ סגורה, שרק אני יכולה לפרסם בה, זו קבוצה שקטה. בכל יום אני אעלה איזשהו תוכן שהוא יישומי, אם זה משהו לעשות לבד או ללכת למישהו או משהו, אבל משהו יישומי שהוא לא רק ידע או מידע, אלא זה ממש משהו פרקטי לעשייה, שיש בו כדי לקדם חוסן, רווחה נפשית, התפתחות רוחנית, ורק טוב, למעשה רק טוב. נכון לעכשיו הכנתי מעל 30 טכניקות, טיפים כאלו. הרעיון יהיה, שמתי לי את זה כבר, כתבתי לי אותם. כל יום אני אשלוף אחד, שהוא יהיה פשוט הנכון של היום, ואותו אני אלמד, אם זה בסרטון או אם זה בהקלטה. ומכיוון שזה מרחב תוכן מתפתח, בהתאם לאתגרים, התמודדויות, דברים שאתם תשלחו לי, אנחנו נוכל להוסיף עוד דברים, וככה כל יום יהיה עוד כלי ועוד כלי, וכשנסיים את מכסת הכלים, נערבב ונתחיל הכל מההתחלה. יש משהו קסום במשהו שחוזר אלינו אחרי תקופה, לפעמים יכול להיות שזה לא ייגע בנו בפעם הראשונה, ואז אחרי כמה זמן זה דווקא כן, וזה יכול להיות מאוד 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 מעניין ואחר וחווייתי, וברור לי שלא כולם יתחברו לכל דבר, וזה בסדר גמור. כל מה שיש פה, אלה דברים שאני מכירה, אם זה מניסיון אישי שלי, חווייתי שלי, אני גם אפרט את זה, כל דבר אני אפרט ואספר, אבל או שזה מאנשים שזכיתי ללוות, שממש ראיתי מה שנקרא בדוק ומנוסה, דברים שעבדו, אם לא לי, לאחרים, כאילו ממש דברים שראיתי בעיניים. כמובן שאני לא רופאה, לא מתיימרת להיות רופאה, אני כן הילרית, כן מתקשרת, יש פה תהליכים שאני ממש קיבלתי בתקשור, יש פה דברים שקיבלתי מהילרים ומתקשרים אחרים, ואני מלמדת ומעבירה הלאה, וזהו בגדול. אז זה נקרא רפא. מותג העל שלי זה חיבורים מעוררי השראה. אני בכנות מאמינה שלכל אחד יש את הדרך שלו, ואני לא מצפה מאף אחד לצעוד בדרך שלי, כי היא כבר שלי. אני כן מאוד מברכת על הזדמנות להיות נוכחת ברגע של חיבור מעורר השראה שזה קורה, ברגע הזה שמשהו נוגע, ואז ברגע שזה נוגע בך או בך, זה שלך או שלך, ומפה תיקחו את זה לדרך שלכם. אז כל יום טיפ, טכניקה, משהו פרקטי לעשות, מעולמות החוסן, ההתפתחות האישית והרוח, מלא רוח ורוחניות, ויאללה, אני מחכה לפגוש אתכם במרחב רפא.